אנחנו מתחילים ערב טוב לכל הנמצאות, שיעור יהדות והורות לפרשת וארא. ולשיעור קראתי ביטחון מגיע מביטחון, ואנחנו נבין בהמשך. קראנו בפרשה הקודמת, בפרשת שמות, שמשה ברח ממצרים אחרי שהוא הרג איש מצרי והגיע למדיין, ושם פגש את בנות יתרו והתחתן עם ציפורה, בת כהן, יתרו כהן מדיין, ונהיה רועה צאן. ויום אחד, בזמן שהוא רואה את הצאן, גדי אחד הלך לאיבוד, הוא רץ אחרי הגדי לחפש אותו, והגיע לסנה הבוער. ובסנה הבוער הקדוש ברוך הוא מתגלה לו, והוא הופך ממשה, האור, זה שמשו אותו מן, המשוי הזה שמשו אותו מן המים, שגדל זר ולא שייך בארמון מצרים, שלא מצא את עצמו בשום מקום והיה צריך לברוח למדבר, הופך אותו מהדבר הזה למשה רבנו, לנביא הכי גדול שהיה לעם היהודי, שאין ועוד לא היה ולא יהיה כמו. וכתוב לנו ככה בתורה, ומשה היה רואה את צאן יתרו חותנו, כהן מדיין, וינהג את הצאן אחר המדבר, ויבוא אל הר האלוקים חורבה. וירא מלאך השם אליו בליבת אש מתוך הסנה, וירא והנה הסנה בוער באש, והסנה איננו אוכל. ויאמר משה, אסור ענה ויראה את המראה הגדול הזה, מדוע לא יבער הסנה? וירא השם כי שר לראות, ויקרא אליו אלוקים מתוך הסנה, ויאמר משה, ויאמר משה, משה, ויאמר הנני. אז בשבוע שלנו, בפרשה שלנו, זו הפרשה השנייה של חומש שמות, פרשת וארא, ומיד בתחילת הפרשה אנחנו נתקלים באמירה בעיניי מאוד מוזרה. אחרי כל הסיפור הזה עם הסנה, וידבר אלוקים אל משה ויאמר אליו, אני השם. ואני שואל את עצמי, אני מסתכלת על זה ואני אומרת לעצמי, כאילו מה זאת אומרת, הרי הם כבר נפגשו ליד הסנה. למה הוא צריך להגיד לו עוד הפעם, אני השם? הרי כבר נפגשנו, כבר אמרת לו מי אתה, נכון? סיפרת לו מי אתה, אז למה עכשיו אתה עוד הפעם? רגע, איך זה בא? איך זה בא המשפט? תכף אנחנו, אני אקרא. ליד הסנה הבוער, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אל תקרא ולום, של נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו אדמת קודש הוא, ויאמר, אנוכי אלוקי אביך, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, ויסתר משה פניו כי ירא מהביט אל האלוקים. כבר הכרנו, כבר עשינו היכרות, לחצנו יד, אמרנו שלום. למה פתאום אתה בא עכשיו בפרשה הבאה, כבר אחרי המפגש הזה, ואומר לו, אני השם. כבר אמרת לו שאתה, שזה אתה. למה עוד הפעם? זה כמו שאני אגיד לך, אנחנו ניפגש היום, ונגיד לך נעים מאוד, קוראים מסמדר, ומחר שניפגש עוד הפעם, אני לא אגיד לך היי, אני אגיד לך נעים מאוד, קוראים מסמדר, כאילו למה פעמיים? כאילו כבר... מה? אז השאלה הזאת הטרידה את מנוחתי. אז זאת השאלה ש... רגע, אבל אני קונפיוז, הם נפגשו בפעם הראשונה ליד הסנה. נכון, והוא הציג את עצמו הקדוש ברוך הוא. נכון, והוא אמר לו, ועכשיו הוא אומר לו, וידבר אלוקים, ככה הפרשה שלנו מתחילה, וידבר אלוקים אל משה ויאמר אליו, אני השם וארא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב, באל שדי, ושמי השם לא נודעתי להם. זאת אומרת, יש לנו כאן עכשיו את התשובה, למה אחרי שכבר הצגת את עצמך ליד הסנה, ואמרת לו, אני אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, למה הוא בא ואומר לו עכשיו, אני השם? כי ליד הסנה הוא אמר לו, אני אלוקים, ועכשיו הוא בא ואומר לו, אני בשם אחר. יש לי שם אחר, אני לא, אני אגיד את השמות, אני לא אלוהים, אני אדוני. אני לא אלוהים, אני יוד ה' וו ה'. זה מה שהוא בא ואומר לו. אני יש לי שם אחר. רגע, ומתי הוא אומר, יהיה אשר יהיה? זה היה לנו כבר אז ליד הסנה. Okay. יהיה אשר יהיה, אני חושבת שזה היה לנו לפני הסנה, או שזה... כן, זה היה לנו אחרי הסנה. שאומר לו, מי אני שאני אלך וידבר, ומי אני, ומה אני אגיד להם, איך קוראים לך? ואז הוא אמר, אני... יהיה אשר יהיה. אבל הוא עכשיו בא ואומר לו, עוד פעם, ויאמר אליו, אני השם. נעים מאוד, אני השם. והוא אומר לו, הוא מסביר לו, למשה,
אני נפגשתי כבר עם אבותיך, אבל בשם הזה, יוד ה' וו ה', לא נודעתי להם. הם מכירים אותי בשם אחר. הם מכירים אותי בשם אחר. ואני אמשיך לקרוא מה כתוב בפרשה. וירא אל אברהם, ליצחק ולעקב באל שדי ושמי השם לא נודעתי להם. וגם הקימותי את בריתי איתם לארץ, לתת להם את ארץ כנען, את ארץ מגוריהם אשר גרו בה. וגם אני שמעתי את נאקת בני ישראל אשר מצרים מעבדים אותם ואזכור את בריתי. אני אותו אחד שעשה איתם ברית, אני אותו אחד. לכן אמור לבני ישראל, אני השם, והוצאתי אתכם מתחת צבלות מצרים, והצלתי אתכם מעבודתם, וגאלתי אתכם בזרוע נטויה ובשפטים גדולים, ולקחתי אתכם לי לעם, והייתי לכם לאלוקים, וידעתם כי אני השם אלוקיכם, המוציא אתכם מתחת צבלות מצרים, והבאתי אתכם אל הארץ, אשר נשאתי את ידי לתת אותה לאברהם, ליצחק וליעקב, ונתתי אותה לכם מורשה, אני השם. הוא מציג את עצמו. מציג את עצמו פעם אחת ככה ופעם אחת ככה. אז אני אומרת לעצמי, כאילו, מה הסיפור? למה פעם ככה ולמה פעם ככה? למה הוא מציג את עצמו כל פעם בצורה שונה? למה הוא נחשף ככה לאבות, הוא אמר, קוראים לי אלוהים, ולמשה אומר, קוראים לי יוד ה' וו ה'. למה? וכשאנחנו קוראים את אברהם ואת נוח וכל אלה, איך הוא מופיע? אלוהים. אלוהים. ככה הוא נגלה להם. הוא אומר, ככה אני נגליתי לאבותיכם, ככה אני הבטחתי להם. אני אותו אחד, אבל אז כשדיברתי איתם, והבטחתי לאברהם, והבטחתי ליצחק, והבטחתי ליעקב, הבטחתי להם שהם חושבים שהם מדברים עם הקדוש ברוך הוא שקוראים לו אלוהים. עכשיו אני בא ומדבר איתך, אבל אני לא בא אליך בתור אלוהים, אני בא אליך בתור יוד ה' וו ה'. שני דברים שונים. אז שאלה, מטריד, מטריד. הסתובבתי עם זה מאוד מוטרדת. באמת, כמה ימים הסתובבתי עם הדבר הזה מאוד מוטרדת, במיוחד בשבת, כי בשבת בדרך כלל יש לי הרבה זמן לקרוא, אבל אי אפשר להיכנס לאינטרנט, כל הספרייה באינטרנט, כל האוניברסיטה בתוך האינטרנט. ובספרים שלי לא הגעתי עוד למקום. אחר כך שנכנסתי לאינטרנט גם מתתי את זה בספרים אצלי, אבל בסדר. ואומרים, יגעת, מצאת טעמים, חיפשתי, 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 מצאתי. מצאתי בספר של הנתיבות שלום, הרב שלום נוח ברזובצקי, האדמור מסלונים הקודם, והוא מסביר בסיכום, אני אומרת לכם את זה משפט אחד, ואז אנחנו נבין יותר, שלקדוש ברוך הוא יש סוגים שונים של הנהגה. יש לו דרכים שונות שבהם הוא מנהל את העולם. ועבור כל הנהגה כזאת יש לו שם אחר. כן, תחשבו על זה למשל, הילדים שלכם, נגיד לילד שלכם קוראים חיים. אז חיים חיימי, חייקי, ואז יום אחד הוא מעצבן אתכם, חיים? חיים יצחק, כאילו יש שמות אחרים להתנהגויות, להתנהגויות, כאילו אנחנו למדנו בשיעור הקודם כמה השם חשוב, והקדוש ברוך הוא בעצם מתחיל ללמד את משה רבנו את סודות הבריאה. זה ההתחלה של הקשר שלהם, והוא מתחיל ללמד אותו את האופן של הנהגה של העולם, האופן של הבריאה של העולם, מה הסדר של העולם, איך העולם מתנהל, איך הוא מנהל את העולם, וזה שיש לו דרכים שונות לנהל את העולם, וכל דרך שבה הוא מנהג או מנהיג את העולם, הוא קרוי בשם אחר שמעיד על האופן שבו הוא מנהל את העולם. אז אנחנו למדנו כבר את הרעיון הזה, זה מקסים, איך זה מתחבר הכל. כי למדנו את הרעיון הזה בפרשה הקודמת, שדיברנו על השם של משה, שמשו אותו מן המים, וקראו לו משה, ובעצם היו צריכים לקרות לו משוי, ומשה זה בעצם הייעוד שלו, כי הוא הולך למשות אחרים מן המים, הוא לא משוי כי משו אותו מן המים, אלא הוא משה, הוא זה שימשה אחרים מן המים. זאת אומרת, לכל בן אדם יש שם שהוא הייעוד שלו, ודיברנו על זה שיש גם עניין שהורים מקבלים נבואה עם השם של הילד, שפתאום זה כן מצחן והוא לא מצחן, ודווקא על השם הזה ההורים ננעלים, ואי אפשר להתווכח, אז יש מלא סיפורים על
נגיד סבא שנפטר, ובשנה שאחרי המוות לו חיכו נורא לבן שיוולד כבר ויקראו לו על שמו, ונולד הבן, והאימא מסרבת בכל תוקף, או זה הייתה בת, לא זוכרת, בכל תוקף היא מסרבת לקרוא לילד, לילד זה היה, לילדה בשם של הסבתא, ומריבה גדולה במשפחה, ואז הלכו לרב, והרב הרב אומר, תקשיבו לאמא, מה שהאמא אומרת תעשו, ומסתבר אחר כך, שכשהיא גדלה והתחתנה, לאמא של בעלה קראו באותו שם, שרצו אז לקרוא לה וכעסו, למה לא קראו לה, אז זה יצא, כאילו זה, יש מין עניין של נבואה שההורים מרגישים שזה שם שמתאים וזה שם שלא מתאים. אנחנו גם יודעים שכשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא העמיד את אדם הראשון ואמר לו לתת שם לכל החיות. לכל חיה יש אופי, יש אופן שבו היא מתנהגת, ולפי האופי של החיה האדם נתן שם. כתוב, ויצר השם אלוקים מן האדמה כל חיית השדה ואת כל עוף השמיים, ויבא אל האדם לראות מה יקרא לו, באלף, וכל אשר יקרא לו האדם נפש חיה הוא שמו. כן, כלב למשל כולו לב, זה חיה שהיא כולה לב. חתול מחתל את הצרכים שלו. לכל, מסתכלים על זה, לכל חיה יש את המהות שלה בתוך השם. סוס זה יש לו 60, כל האותיות זה של 6. 6 זה כוח של הרגליים, יש בו הרבה כוח לסוס. 60 גיבורים סביב לו, שלמה המלך אומר, יש בתוך השם, בתוך האותיות, בשפת הקודש, את הכוח ואת המהות של, של הדבר או הייעוד של הבן אדם לעתיד. אז עכשיו אנחנו בחומש שמות, ואנחנו יודעים שגם לקדוש ברוך הוא יש שמות, לא רק לחפצים ולא רק לבעלי חיים ולא רק לבני אדם, גם לקדוש ברוך הוא יש שמות שמעידים על ההנהגות שלו את העולם. אז בואו נראה מה כותב הנתיבות שלו. על הפסוק, וידבר אלוקים אל משה ויאמר אליו, אני השם, והרא אל אברהם, אל יצחק, אל יעקב, באל שדי, ושמי השם לא נודעתי להם. אז הוא כותב ככה, לבאר העניין, הוא רוצה להסביר את העניין, שההנהגה בימי האבות הייתה רק בשם שדי. זה השם שהקדוש השתמש בו כדי להנהיג אז את העולם בזמן שהאבות היו קיימים. והוא אומר, ושמי הוויה, ה' ו' י' ה', לא נודעתי להם. ואילו ביציאת מצרים הייתה הנהגה בשם הוויה, ה' ו' י' ה'. בואו נבין על מה הוא מדבר. השם של הקדוש ברוך הוא אלוקים מזוהה עם מידת החסד. יש מידת החסד ויש מידת הדין. דין זה גבול וחסד זה חסד, אוקיי? וכתוב, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, בחסד גדול, כן, זה היה חסד גדול של בריאה של העולם, הוא היה חייב לשים גבול לכל החסד הזה, כי אחרת העולם היה ממשיך להתרחב ולהתרחב ולהתרחב עד אינסוף. צריך היה לעצור את ההתרחבות עליו, לשים לה גבול. אז כתוב בגמרא, שהוא היה צריך לשים, הוא אמר לעולמו שדי. שדי זה שדי, זה השם שלו, שדי. אל שדי זה מספיק. מספיק לעצור, אבל יש כאן אחר כך נראה עוד בתוך זה. כי מה הוא בא ואומר? גם הרבה מדי טוב זה לא טוב. שום דבר שהוא הרבה מדי הוא לא טוב. צריך לשים גבול לכל דבר. אחרת אנחנו מגיעים למקומות לא טובים. הרבה מים מרכיבים את הצמח. נכון? צריך זה יכול לקבל גם אנחנו, אבל שום דבר, אפילו כן, אפילו ויטמינים, אנשים שלוקחים ויטמינים בעודף, זה מזיק להם. זה כאילו דברים טובים, אבל דברים טובים, גם דבר שהוא טוב, כשהוא במידה לא נכונה, הוא לא טוב. דיברנו על מידות, על תכונות של המידה צריכה להיות מאוזנת של כל דבר. גם יותר מדי טוב זה לא טוב. הרבה מים הורגים, הרבה פינוק מחליש. צריך לעשות את הכל במידה. הוא ממשיך הנתיבות בין שלום ומסביר לנו.
אדם נידון בראש השנה ואדם נידון בכל יום, שיש הנהגה על פי סדר וזמן הנקבעת על פי הדין בראש השנה לכל השנה. אומר, יש בעולם הזה חוקיות, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם הזה עם חוקיות, עם סדר, משנה סדורה, מתוזמנת כמו שצריך, לכל דבר יש זמן והכל צפוי וידוע מראש, מראש השנה. אבל לא רק מראש השנה עד ראש השנה, אלא בכל יום אפילו יש הנהגה של האדם לאותו יום עצמו. זאת אומרת, זה גם במקרו וגם במיקרו. גם בכל השנה, מראש השנה עד ראש השנה, נקבעים מזונותיו של האדם, נקבע מי למוות, אנחנו אומרים את זה, מי למוות ומי לחיים ומי למוות, סקילה, הריגה, אנחנו מדברים על כל זה, זה נקבע בראש השנה. אבל גם כל יום דברים נקבעים. אז יש לנו באופן כללי ובאופן ספציפי. ואז הוא ממשיך ואומר, אך יש הנהגה פנימית אילאית, שהיא למעלה מהזמן, ולמעלה מכל ינני סדר ומשטר, ואותה מנהיג הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, ואינה נמסרת בידי אף אחד מהשרים והמזלות, והיא יכולה להשתנות גם אחרי מה שנקבע בראשית השנה. זאת אומרת, יש סדר שהקדוש ברוך הוא מנהיג בעולם מראשית השנה עד השנה הבאה, שזה נתון בידיהם לפי הסדר שלו, בידיהם של השרים ושל המזלות, הם אחראים שהסדר הזה יתנהל, שיבוא לידי ביטוי, שיתממש, אבל יש עוד הנהגה אחת שהיא מעל כל זה, שיהיה הקדוש ברוך הוא בעצמו, שיכול לבוא ולהגיד, אוקיי, אני אמנם קבעתי כך וכך, אבל אני גם יכול לשנות. אני בעצמי יכול לשנות. הוא מעליהם. והוא אומר, וגם זה קבוע מראש, האפשרות הזו גם קבועה מראש. זאת אומרת, זה לא איזה קפריזה, זאת אפשרות שקבועה מראש, שישנה האפשרות הזאת, ואיפה אנחנו רואים את זה, לפי מה אנחנו רואים את זה, מה שכתוב בבראשית, שמסופר לנו על חלומו של יעקב, שכתוב, והנה סולה מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה, כן? והנה השם ניצב עליו. מה הוא אומר? יש הנהגה שהיא בבחינת סולה מוצב ארצה, יש נוגע באדמה ויש סדר של שלבים של מדרגות שברק בסדר הזה אפשר לעלות, אי אפשר לטפס 2-2, זה די בלתי אפשרי. אבל יש הנהגה מעל כל זה, כאילו בראש הסולם, כי ראשו מגיע השמיימה, ומי עומד שם? הקדוש ברוך הוא בעצמו. שהקדוש ברוך הוא בעצמו שם מנהיג את הסולם הזה לפי ראות עיניו. זאת אומרת, כל זה הוא כבר בנוי בתוך הסדר של העולם. זה לא קפריזה, זה לא פתאום מחליטים לשנות כאן, אלא כל הדברים האלה קבועים מראשית העולם, ואת זה עכשיו מגלה הקדוש ברוך הוא למשה רבנו. זאת אומרת, מה שחשבת שהעולם מתנהל עד היום, זה לא שזה לא נכון, אבל אני רוצה לספר לך יותר לעומק, בוא תבין יותר לעומק מה קורה פה, כן? כי אני עכשיו הולך לקחת אותך, שתיקח את העם הזה, ואנחנו אמורים לעשות מהעם הזה עם, ואני אמור לתת להם את התורה שלי, אז אני חייב שתבין מה הולך פה בעולם הזה, כדי שתוכל להסביר להם, כן? ואז הוא ממשיך וכותב הנתיבות שלום, ואם שינוי ההנהגה ביציאת מצרים, כי הקדוש ברוך הוא אינו מתנהג בהנהגה העליונה הזאת, כי אם בשעה שמוכרחים לה. זאת אומרת, בתוך הסדר שהקדוש ברוך הוא ברא, את ההנהגה הזאת שהוא מעל כולם, והוא כאילו מתערב בתוך משהו שאמור היה להתנהל כרגע בצורה אחרת, זה רק בזמן שמוכרחים. ומה הוא מסביר? בימי האבות, שהייתה את האפשרות להתנהג איתם בהנהגה שעל פי סדר, לא היה צורך בהנהגה על טבעית. לא היה צורך בעל טבעי הזה שהקדוש ברוך הוא שם למעלה. היה בסדר בסולם הרגיל, לפי הסדר הנכון. ולכן הייתה הנהגה לפי הטבע. מה שאין כך ביציאת מצרים, שעל פי סדר וטבעיות, היה צריך שתהיה גאולה. אבל על פי לוח הזמנים, הגאולה הייתה אמורה להגיע אחרי 400 שנה. ועכשיו לא שייך שתגיע גאולה, עכשיו אנחנו 210 עוד מעט שנה, כן? לא שייך שהיא תגיע, לא בעיתה ולא אחישנה, גם על זה דיברנו. הם לא זכו לזה, הם הרי אומרים שבמצרים הם היו שקועים בתוך ממתת שערי טומאה, כן? 49 שערי טומאה. בגלל זה אנחנו תמיד בראש חודש, יש לנו תפילה של ראש חודש, אנחנו
מבקשים שערי אורה, שערי בינה, שערי גאולה, 50 שערים, 50 שערים של טוב. זה, אנחנו לא בתוך שערי, שערים, שערים של דברים טובים. אז לפי ההנהגה הטבעית, לא שייך עכשיו שתגיע הגאולה למצרים, אבל הקדוש ברוך הוא מגלה לו, עכשיו אני מכניס את ההנהגה האחרת שלי, כי אני שומע את הזעקות שלהם, אני שומע את הנעקות שלהם, והסבל שלהם הוא גדול מדי, אז אני עכשיו מתחיל להנהיג את העולם בסדר של יוד ה' וו ה', כדי להוציא עכשיו את בני ישראל ממצרים, בלי סדר, בלי כללים ולא בדרך הטבע. בלי סדר? בלי הסדר הרגיל הטבעי של הדברים. זאת אומרת, הסדר הולך להשתנות, כי זה לא יהיה מתוך הדברים של הטבע. זה יהיה דברים, תחשבו על זה. אחרים. שעד עכשיו לא ראיתם, עד עכשיו לא היה, כי עד עכשיו הדברים התנהלו לפי הסדר הטבעי כביכול. כאילו לא היו בכלל דברים. לא. לא היה סדר. היה סדר. כל אחד עושה מה שהוא רוצה. לא. בתקופת העבוד. כשהוא מנהיג ועושה את הסדר, זה כמו בכל ספורט וזה, צריך חוקים וכללים, כדי שזה יוכל להתקיים. כן, אבל... רמזורים בדרכים, חוקים וזה במשחקים ובספורט. הוא מדבר על האופן שבו הוא מנהיג את העולם, ואת האופן שבו הוא התגלה לאבות. באיזה אופן הוא תקשר עם האבות. כשזה היה, האבות זה היה טבעי. הוא לא היה צורך אז לעשות שום דבר הנהגה אילאית, כאילו שבקצה הזה של הסולם שם למעלה, אלא היה בסדר שהדברים התקדמו בקצב שבו הם תוכננו מלכתחילה, בלי להתערב בצורה אל-טבעית בדברים. אבל כרגע, מכיוון שהמצב כמו שהוא, והסבל של בני ישראל הוא מאוד גדול, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אני עכשיו הולך להנהיג את הדברים בצורה שונה, נעים מאוד, אני יוד קיי וב קיי. זה מה שהוא בא בעצם ואומר לו. לי זה עשה ממש צמרמון, לא אתמה אתכם, אבל לי זה עשה מאוד צמרמורת. אז השפה של הנתיבות שלום לפעמים היא מאוד קשה להבין, והוא קשה לרדת לעומק הדברים שלו, וזה גם הרעיון הזה הוא רעיון מאוד מורכב. אז מצאתי עוד שני מקורות שמדברים על אותו דבר, אבל במילים קצת יותר נוחות לנו להבנה. אחד מהם זה הרב בני אלון, הוא היה הרב של ישיבת בית אורות, שהוא מסכם לנו כך את הנושא. הוא מדבר על פי האבן עזרא והרמב"ן, גם הוא מדבר על שלוש שיטות של הנהגה. יש הנהגת שם אלוקים, שזה בגימטריה, אם אנחנו עושים גימטריה, זה אותו דבר כמו הטבע. טבעי, זו הנהגה שלא מתחשבת בבני אדם, הטובים או הרעים, נותנת לכוחות הטבע ולמזלות לפעול כרצונם. כאילו הדברים מתנהלים לפי מה שזה אמור להתנהל בטבע, לא קשור למה בן אדם עושה או לא עושה. זה הסדר, זה התנועה של הדברים שכך צריכה להתנהל, וזהו זה. ההנהגה השנייה זה הנהגת שדי, כן? שהיא הנהגה של שכר ועונש, שמתחשבת במעשה האדם. כלומר, אם האדם עושה דברים טובים, הוא מקבל טוב, ואם הוא עושה דברים ההפך, הוא מקבל ההפך. שגם זה הנהגה שפועלת דרך הטבע. לדוגמה, בעיקר בארץ ישראל רואים את זה, גשמים בעיתם, זה ידוע שבארץ ישראל הגשמים תלויים בתפילות. בשביל זה אנחנו בתפילה משנים מוריד הטל, משיב הרוח ומוריד הגשם, יש עניין של תפילות בשונה לגמרי ממצרים, שלא דיברנו על זה בשבוע שעבר, וזה נושא מרתק בפני עצמו, אני רגע אגע בו, אולי פעם ניכנס אליו, ניכנס איתו יותר לעומק, שאחד הדברים שמשה מגיע לפרעה ואומר לו, יוד קי וב קי שלח אותו, הוא אומר לו, מי זה? אני לא מכיר כזה. מי זה הדבר הזה? אני לא מכיר כזה. למה אבל הוא אמר דבר כזה? מעבר לזה שהוא היה מגלומן גדול, והוא אמר, הוא העיד על עצמו, לי היאור ואני עשיתיני. זאת אומרת, אני עשיתי את היאור ואני גם בראתי את עצמי. הוא היה עד כדי כך לולולולו, שהוא לא רצה בארמון שידעו שהוא אנושי, הוא רצה שיחשבו שהוא אל, אז הוא לא היה עושה את הצרכים שלו בארמון, הוא היה מתגנב כל בוקר ליאור, ועושה שם את הצרכים שלו של כל היום, וחוזר לארמון, וכאילו אין לו. הוא השאיר את כל הארמון ואת כל המדינה בעצם, הוא טבע להם במחשבה שהוא אל, כי אלה, אין לו צרכים אנושיים, אין לו צרכים אנושיים. בגלל זה גם הקדוש ברוך הוא שולח את משה רבנו, הוא אומר לו, לך בבוקר ליאור.
הוא תתפוס את ברור שם, תגיד לו שמה. שמה תגיד לו. שמה תעשה לו עם את האדם, ותראה לו שם. שזה מיד להראות לו. אז למה היאור? כי היאור, בשונה מארץ ישראל, מצרים, היאור זה הנהר הכי ארוך בעולם. אומרים שזה יותר ארוך מהאמזונס, ממפלי ויקטוריה, שהם יותר גדולים ממפלי הניאגרה, עד לשפך הדלטה, שזה שפך הנילוס לים התיכון, כ-7,000 קילומטר, אם אני לא טועה. והמצרים תלויים ביאור ובגאות שלו פעמיים בשנה, שהוא עולה על גדותיו ומשקה להם את כל השדות. זאת אומרת, יש כאן הנהגה טבעית, מחזורית, קבועה, כל שנה, פעמיים בשנה, יאור עולה ומציף להם. אז הוא לא מכיר משהו אחר. הוא לא יודע שיש הנהגה שהיא לא הנהגה של בדרך הטבע. הוא אומר לו, מי זה? מי זה? מי זה יהודה ואבר? אני לא מכיר דבר כזה. מי זה? תספר לי מי זה. אז הנה, הקדוש ברוך הוא מספר לו מי זה, כדי שהוא יוכל להסביר לפרעה אחר כך גם. אז ההנהגה שהייתה עם האבות זה הנהגת שדאי, שזה הנהגה ניסית, אבל לא ניסים שמעל הטבע, אלא ניסים שמשתלבים בתוך הטבע, בתוך הטבע הרגיל. למשל, היא הכרה, אז היא מתפללת, הם מתפללים, רבקה ויצחק, זה בפינה הזו, והיא בפינה ההיא, מתפללים, ודרך הטבע, כאילו התפילות שלנו הרי יכולות לשנות את הטבע, אמרנו כבר, אין מזל לישראל, ישראל לא תלויים במזל, ישראל הם מעל המזל, ישראל באמצעות תפילות יכולים לשנות את המזל שנקבע, כמו שאמרנו בראש השנה, שזה קבוע. לא סתם אומרים מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, שיהיה לך מזל טוב. לא סתם אנחנו אומרים את זה. אבל יהודים מעל הטבע, אין מזל לישראל, באמצעות תפילות יכולים לשנות. משה רבנו התפלל 515 תפילות כדי להיכנס לארץ ישראל. בסוף התפילה עמד להתפלל 516, אמר לו הקדוש ברוך הוא, רב לך, תפסיק. אל תדבר אליי עוד בעניין הזה. למה? כי אם הוא היה מתפלל 516, חייב היה להיכנס לארץ ישראל, הוא היה משנה את המזל שלו. הוא היה משנה את מה שנקבע. כי יש לנו אפשרות להשפיע. זאת אומרת, יש איזושהי מכסה, מכסה של תפילות, שאם מגיעים אליה, אפשר לשנות את המזל. אנחנו לא יודעים מה היא, אף אחד לא יודע, אבל יש. בגלל זה הרבנית ימימה תמיד אומרת, הרבנית ימימה מזרח, אם אתם רוצים כבר לראות מישהו, תסתכלו עליה, אומרת, שהקילומטראז' הכי גדול שאפשר לעשות זה בתפילה, כי אין מקום שהוא רחוק מדי, אין מקום שאי אפשר להגיע אליו, אם רק מתמידים בקביעות, בצורה קבועה. אז זה היה ההנהגה השנייה, אוקיי? אמרנו, אחד זה הטבע, השני זה מושפע, שלא מושפע מהמעשים של האדם, השני זה מושפע ממעשים של האדם, אבל בדרך הטבע, וההנהגה השלישית זה שם הוויה, היי, היי וביוד, היי, שמתבטאת בניסים גלויים שעוקרים את הטבע, כמו בניסים של 10 המכות. הופעת השם הזה היא הופעה מיוחדת לישראל, והיא לא תלויה בכלל במעשים של ישראל, אלא רק בעצם היותם עם ישראל. שם הקדוש ברוך הוא מתגלה ככה. הרב חנן פורט עליו השלום, מסכם את העניין הזה במילים שלו, כל כך יפה הוא מדבר, איזה כל כך יפה. אותו דבר הוא אומר, ואנחנו נחזור על הרעיון הזה עוד פעם. ריבון העולמי מתגלה בעולמו בשלושה ממדים. זה על גבי מגוש זה. מגוש אמונים? חנן פורט מגוש אמונים? הוא היה מגוש עציון. כן. מגוש עציון. כן. הוא לא צעיר כבר. הוא איננו. באמת? מה, הוא נפטר? חנן פורט? כן. היה לו בראש, כן. מה, אבל הוא היה צעיר. כן. חנן פורט נפטר. זה היה חתיר. כן, גם יפה מתאים. כן. אז הוא מדבר על שלושה ממדים. סליחה, חלי, אני לא יודעת שאת לא יודעת. הממד הראשון, הגנוז בשם אלוקים, מבטא את התגלות השם כבעל כוחות כולם, יש מאין. זה היצירה הזאת של היש מאין. הממד השני שגנוז בתוך שדאי מבטא התגלות כנשמת העולם, הוא קורא, כמו הנשמה של העולם, של משהו שמחיה ומזין את העולם, ואומר כמו שדאים של אישה שמזינה את הבן שלה.
הוא אומר שאנחנו גם רואים את זה בפסוקים בספר בראשית, הוא אמר ליעקב, אחרי שהוא נלחם עם המלאך, ואמר לו, אלוקים, אני אל שדי פרה ורווה. הנה הוא מדבר איתו על הזנה והחייה, ואת יוסף הוא מברך, ואת שדי ויברכך ברכות שדיים ורחם. עוד פעם, השפע הזה, השפע הזה של הנתינה. והממד השלישי גנוז בתוך שם הוויה, לא רק כבורא ומחיה, אלא כמנהיג ושולט בממד של זמן. היה, הווה והיה. אז אנחנו מקבלים כאן בעצם תמונה ככה די יותר שלמה על אותו דבר, אבל משלוש זוויות, אחת של הנתיבות שלום, אחת של הרב, איך קוראים לו? בני אלון, והשלישי של הרב חנן פורט עליו השלום, שכולם מדברים בעצם על אותו דבר, אבל מסבירים לנו את הרעיון הזה, שעד עכשיו בכלל לא היה לנו מושג לגביו. לא היה לנו שום מושג שיש כאן הנהגות לעולה, לא ידענו. אנחנו גדלים יחד עם עם ישראל, ובפגישה הזאת עם משה, זה משהו מראה לו, זה משהו מדבר. והוא מסכם ואומר, חנן פורט, גילוי אלוקים כאלוקי ההיסטוריה, ולא רק כאלוקי הטבע, זהו החידוש הגדול בנאומו של משה, כשמשה מדבר אליו. והחידוש הזה אין לו אח ורע בתולדות הדתות בעולם, עד להופעת השם אלוקי ישראל כמנהיג המנווט את עולמו משעבוד לגאולה בשמו יוד ה' ו' ה'. בשמו. הוא מגיע וכאילו חושף את המהות האמיתית שלו, את הממד הכי עמוק של מישהו בעצם. הוא בעצם מודיע למשה שהכל מסודר כמו שצריך. כאילו שלא תחשוב שיש כאן בלגן, זה הכל מסודר כמו שצריך. אין שום דבר בעולם הזה שבראתי שאין בו חוקיות, כולל ההנהגה שלי. גם בהנהגה שלי יש חוקיות, והחוקיות הזאת באה לידי ביטוי בשם. בשם שבו אני נקרא. לפי זה, אתה תדע באיזה חוקיות עכשיו העולם מתנהל. הוא מיידע אותו, את משה, כדי שהוא לא ייבהל. כי שינוי זה דבר מבהיל. למה שינוי זה דבר מבהיל? כי אנחנו עוברים מאיזשהו סדר קבוע וצפוי מראש, למשהו לא ידוע. אין ביטחון. ואז אין ביטחון. ואז אין ביטחון. Okay. זאת אומרת, אם נלך לצד השני, הוא מיידע אותו כדי שיהיה לו תחושת ביטחון במה שמתרחש, למרות שזה חדש, שידע שיש כאן סדר והכל צפוי וגלוי מראש. זאת אומרת, אין כאן ממה להיבהל. זאת אומרת, יש מי שמחזיק את המושכות, זה לא כאוס בגלל שפתאום זה אחרת. זה לא משהו שצריך להיבהל ממנו, מכיוון שפתאום השם מגיע בשם אחר ובאופן הנהגה שונה, זה לא אומר שום דבר, זה עדיין הכל בשליטה. הכל בסדר, הכל מנוהל ומונהג על ידי הקדוש ברוך הוא, שמופיע כרגע בשם הזה. הכלבה שלנו, שנפטרה עוד מעט, זה יש שנה, מאיה, אני יודעת, במאי זה יש שנה. בגדול? כן, באמת? כן. נראה לי חם פתאום. נפטרה, לא הוא נפטר על כלב. היא נפטרה, אני יודעת, לא יודעת. נפטרה מן העולם. נפטרה כשיהודי. לא יודעת, הכלב הקודם נראה לי היה יהודי. אז היא, וזה יש את זה להרבה כלבים, אבל לי את אי במיוחד, כי הייתה די סרוטה, ברקים ורעמים, אוי מיי גודנס, רעידות ורוק, וכמובן אתם מסתכלת, אני אומרת לה, מאיה, את לא רואה שאנחנו רגועים? את לא רואה שהכל בסדר? ממה את מפחדת כל כך? כי היא לא יכולה להבין שיש סדר וחוקיות בעולם. הרעש הזה מבהיל אותה מבחינתה, השמיים נופלים ועוד שנייה היא הולכת למות. זה פחד מוות. מה זה לא מצא? כלבה זאת הייתה על ווליום, היא חיה על ווליום. גם שלנו אותו דבר. על ווליום? מה קבי? אותו דבר. הכלבה מסכנה. הגשם והרוחות, במיוחד בדירה במנהטן, הרוח זה משוגע. כן. הוא רץ אחריי? כן. ולא רק זה, אנחנו גם יודעים שהדציבלים שהכלבים שומעים, זה משהו שאנחנו לא שומעים, אין לי מושג מה באמת היא שומעת. אני רק יודעת שהיא לא הצליחה בתובנה המוגבלת שלה
להסתכל ולראות שאנחנו בסדר עם זה. ולהגיד, אה, אם הם בסדר, אז גם אני בסדר. אני שמעה יותר ממה שאנחנו שמעה. זה בטוח שהיא שמעה יותר, אבל עוד פעם, זה כלב, זה לא ילד. גם עם ילדים יש לנו את זה הרי. ילדים, אני הייתי שמח, יש לי האמת לי בקבוק. לא, מה הם קונים? בוחתה לא נעמה לך עולם שהקונה הם דברו. באמת? גם סוסים יודעים, הרבה חיות יודעות שהנה הולך... משהו קורה, נכון, הנה אינסטינקטים. הצונאמי ואלה? כן, החיות בורחות קודם. החיות בורחות קודם. יש גם שיר של אריק איינשטיין עם משה מונטיפיור, אני חושבת. שהם הגיעו לירקון, איני שומע ציפורים, וזה דבר נורא, שהוא אמר להם, ג'מי, אני לא זוכר, כן, יואל מושה סלומון, יואל מושה סלומון, שהם מגיעים לירקון, והוא אומר לו, אני לא שומע ציפורים, המקום הזה לא טוב, אני הולך מפה. אז יש את העניין הזה. I think that we also have those instincts, ברור. But I think that the world that surrounds us takes away our instincts. בגלל שאנחנו לא כך מחוברים לטבע כמו פעם, אז יש לנו איזה אילוזיה של שליטה במשהו שבאמת אין לנו שליטה. הסיבה היחידה שהדברים מתנהלים באמת באופן סיסטמטי וקבוע וחוזר על עצמו, זה בגלל שככה הקדוש ברוך הוא החליט שזה יהיה. אז זאת הסיבה שזה מתנהל ככה. כי הרי כל פעם שזה, כל פעם שהדברים זזים או כאילו נופלים טיפה מהפסי רכבת הרגילים שלנו, אז אם זה טוב אנחנו נס, ואם זה לא טוב אומרים אוי ובוי אסון. אבל זאת הדרך שבה הדברים מתנהלים. אז חשבתי על זה, שעוד פעם כמובן להבדל, אבל זה מה שהביא לי את המחשבה, שגם אנחנו כבני אדם, כהורים, כבני זוג, גם לנו יש כל מיני צדדים. אנחנו בפעמים מדברים על קובעים שונים שאנחנו חובשים בעבודה, בבית, עם חברות, עם חברים. אנחנו לא מתנהגים אותו דבר במוזיאון או בפאב, אנחנו לא מתנהגים אותו דבר במשרד או בבית. אנחנו יש לנו התנהגות שונה, לא הנהגה שונה, אלא התנהגות שונה במקומות שונים. מתאימים את עצמם. גם מתאימים את עצמנו למקום, וגם יש לנו התנהגויות שמושפעות ממצב הרוח שלנו. אנחנו נוטים להתנהג בהתאם למנוע. אם אני עצבנית, יש לי מצב רוח עצבני, הדברים שמתרחשים מסביבי יעצבני אותו יותר מהרגיל. כי אני עצבנית, אז כל דבר יקפיץ אותי כרגע. או למשל אם אני עייפה. אז אורבה, כן, זה... הנגרי. הנגרי, כן, שזה הנגרי והנגרי ביחד. אז הרבה פעמים אנחנו מתבלבלים וחושבים שבגלל שאצלנו ההתנהלויות שלנו מושפעות ממצב רוח, אז גם הקדוש ברוך הוא מתנהג ככה, מושפע ממצבי רוח, חרון אף, הוא כועס וכל מיני כאלה, אז לא, ממש לא. יש לקדוש ברוך הוא הנהגות מאוד, מאוד מסודרות, הנה למדנו אותן. מאוד מאוד מסודרות ומאוד מוגדרות שבאות לידי ביטוי בשם שלו. כל השאר זה דמיונות שלנו, שאנחנו מנסים להסביר לעצמנו למה זה ככה ולמה זה ככה ולמה זה ככה. אז עכשיו אולי לנו יותר קל להבין או לתת לזה שמות ולהבין שדברים מתנהלים בצורה מסוימת, זה או שזה אלוקים, או שזה שדי, או שזה יוד, היו וו, היו, אלה שלושת ההנהגות, זה הממדים, זה הדברים שיש. בדרך כלל אנחנו נראה אלוקים ושדי. זה מה שאנחנו נראה בדרך כלל. ביציאת מצרים הייתה נחיצות להנהגה אחרת. מכיוון שהקדוש ברוך אומר, הסבל הוא יותר מדי, ומכיוון שהם סובלים הרבה יותר ממה שחשבתי שהם יסבלו, אז אני מקצר להם את העונש על התנהגות טובה. כאילו אני מוציא אותם לפני הזמן. פרול. מה פרול, כן. מעניין אם זה מה שהיה גם בשואה. יכול להיות. אז כשאנחנו עם הילדים שלנו, עם הבני זוג שלנו, מתנהגים בצורות שונות, בזמנים שונים, זה בסדר וזה נורמלי. אני מדברת על התנהגויות כאילו נורמטיביות, לא על דברים שיוצאים מן התנהגות תקינה רגילה, אבל שונה, בזמנים שונים. זה בסדר וזה נורמלי כל עוד של ההתנהגויות האלה יש סדר
של, שקבוע. זאת אומרת שילד יודע שאם הוא יעשה א', הוא יקבל ב'. לא שהוא עושה א' ופעם זה יהיה ב', פעם זה יהיה ד', פעם זה יהיה ח', פעם זה יהיה כף ג'. אם ילד מקבל כל פעם את אותו דבר על אותה התנהגות שלו, כן, הוא מקבל בחזרה אותו דבר על אותה התנהגות שלו, אז ההורה צפוי וידוע מראש, זאת אומרת הוא יודע שזה מה שהולך לקרות, אז התחושת ביטחון שלו בעולם היא הרבה יותר גבוהה מילד שלא יודע איך ההורה הולך להתנהג. כן. יש ילד קטן עכשיו, and he does something wrong, so you give this punishment or a warning, and the second time it's that again, but by the third time, now you're changing it, because now it has to be a more severe punishment, because he didn't listen the first and second time. אוקיי, אבל בכל המקרים, בשלושת המקרים, המסר שהוא קיבל מההורה זה שמה שהוא עושה זה לא בסדר. נכון. אוקיי? אז זה שההורה כאילו מחריף ומסלים את ה... את התוצאה של ההתנהגות הזאת, זה לשיקול של ההורה, אני לא יודעת כרגע על מה מדובר בדיוק, לא משנה, אני לא יודעת כרגע על מה מדובר בדיוק, אבל אם אנחנו לא מדברים באופן ספציפי על משהו, רק באופן כללי, אז אני כן יכולה לראות כאן איזושהי תבנית שהיא צפויה מראש. אם אני עושה את הדבר הזה, אבא או אמא או שניהם לא יהיו מרוצים מזה. אני לא אמור לעשות את זה. זה לא דבר שאני אמור לעשות. אוקיי? סליחה? יש לפעמים שאני אשים אותו בפינה, אשים אותו בפינה, אשים אותו, ועושה, אז בעצם מה שאת אומרת כאן זה שילד גדל, כרגע אני אפילו לא מסתכלת אם זה לחיוב או לשלילה, הילד גדל בעולם צפוי, כי הוא יודע שאם הוא ילחץ מספיק, יוותרו לו. אז העולם שלו צפוי. זה שמקלקלים אותו בדבר אחר, אנחנו לא מדברים על זה כרגע. כרגע אנחנו מדברים על זה מבחינת בריאות נפשית, לילד הזה, למרות שהחינוך שהוא מקבל הוא לא חינוך טוב, עדיין ההורים שלו צפויים. ואם ההורה שלי צפוי, אז העולמי בטוח. יותר מאשר הילד שההורה לא צפוי. אוקיי? אני חייבת לשתף. אני רק תזכרו שאנחנו מקליטים. אוקיי. זה בריא. אוקיי. אז רותי, היא עושה משהו לא בסדר, והיא רואה שאני פועסת, אז היא מסתובב, והיא עושה מה שאומר. למה הפי בגלל שאת כועסת? לא, אבל שהיא מתקלת. איזה מותק. אז מה את אומרת לה? יופי. זה חמודה. אז היא יודעת... היא יודעת שהיא לא עושה... היא יודעת מה לא והיא יודעת מה כן. וזה אומר שיש לה סדר בעולם. אמרה... בסדר, כל המשחקים הרי של הילדים זה לשים עיגול בתוך עיגול, להכניס את הריבוע בתוך הריבוע ואת המשולש בתוך המשולש. יש סדר לדברים. העיגול אמור להיכנס בעיגול, אבל אם פתאום מכניסים לשם ריבוע, אז אלו, משהו קרה כאן. זה משהו לא בסדר. אז הכל, הבסיס זז. לא, לא צריך את זה. כן, אני יודעת. אנחנו רוצים היום שהכל ייכנס בעקום. You know? כי עוד דבר, תחשבו, זה כשהכל צפוי מראש, שיודעים שאם אני עושה X אני מקבל את Y, זה עושה תחושת ביטחון, כי אני יכולה להשתחרר מדאגה למה שקורה מסביבי, ולהיות עסוקה בלגדול. אנחנו בני אדם, כאילו מבוגרים, כשיש להם מספיק כסף כדי לחיות, אני לא מדברת על לנסוע לאקפולקו וכאלה, מספיק כסף כדי לחיות, ויש להם בריאות טובה, אז תחושת הביטחון בעולם של הבן אדם היא גדולה יותר מאשר מי שאין לו את הדברים הבסיסיים האלה. אז מה שאני מנסה להגיד זה שהבסיס פה לתחושת ביטחון אצל הילד, אצל ילדים, גם אצל בני זוג, אם אנחנו מסתכלים, אבל עם ילדים, זה שהעולם צפוי וידוע מראש וקבוע. הדברים קבועים. אנחנו יודעים, יש הנהגה א', יש הנהגה ב', ויש הנהגה ג'. אמא אומרת פעם ראשונה לא, פעם ראשונה לא, לא, ופעם שלישית, אוף לחדר. זה ההנהגה, הוא יודע, זה הסדר. זה לא יעזור. או יש ילדים שלמשל באים לאמא, אומרים, תגידי אפשר ביום זה וזה, והיא אומרת להם, אני אולי, אז הם כבר הולכים, אומרים, אז בטח יהיה לא. הם יודעים שהאולי שלה זה לא. הם כבר יודעים, מראש, מכירים את זה, יודעים. וזה אני אומרת תמיד, אל תענו. תגידו, אני צריכה לחשוב על זה. אל תענו כן ולא. תגידו, תצאו בסדר.
כי הם תמיד תופסים אותנו בזמן שאנחנו הכי לא מתאים לנו עכשיו לחשוב על דברים ברומו של עולם, על כל מיני החלטות גדולות. אז לא לענות כן, ולא להגיד לא, ולא להגיד אולי, תגידו, אני צריכה לחשוב על זה. תחזרו עליי בערב, תחזרו עליי מחר, ולחשוב על זה, באמת לחשוב על זה. אם כן או לא. לא סתם לזרוק. להגיד כן, ואז להגיד, אוי, למה אמרתי כן, ועכשיו איך אני לוקחת את זה בחזרה. או להגיד לא, וסתם להחזיר את הילד שבעצם הייתי חושבת לזה, והיה לי זמן לשקול את העניין, הייתי אומרת כן. אז למה לענות באימפולסיביות? בוא נחשוב על זה. אני כרגע לא פנויה, לא, הראש לא פנוי, יש לא מדי דברים. מה קרה אם את אומרת כן ואחר כך זה לא? כי את אומרת לא ואחר כך זה כן. זה אסון. יש כבר ציפיות, יש כבר ציפיות, זה לא מקרה שיוצא. אני עוד הפעם, שום דבר הוא לא אסון כשהוא חד פעמי ופה ושם. אנחנו מדברים בדרך כלל עוד הפעם על מידה של הדברים. אף אחד הוא לא רובוט, כן? אני לא חושבת שזה נכון להבטיח לילדים משהו ולא לקיים. זה מערער להם את הביטחון בהורים ומשם, כתוצאה מזה, בעולם כולו ובמבוגרים בכלל. זה לא הנהגה טובה. אם ילד מבקש משהו ואת אומרת לא, ואחר כך את אומרת בעצם למה לא, ניתן לו. אוקיי. מה קרה? שום דבר, אם רק הולכת ומסבירה לו את זה, ואת לא עושה את זה על כל דבר. אם את עושה את זה על כל דבר, אז גם זאת חוקיות, וגם זאת קביעות, היא תמיד אומרת לא, ואז מתחרטת. את מבינה? כן. אני פשוט חושבת שכדאי לא להגיד כן ולא להגיד לא, אלא לחשוב על זה קודם. זה פשוט להגיד, אני צריכה לחשוב על זה, אני לא מרוכזת כרגע. אני לפעמים כל כך מרוכזת, לא מרוכזת שאני, נגיד במטבח, מסתובבת למקרר, ולא זוכרת מה רציתי אפילו, אני כל כך עמוסה בראש, לא, איך אני יכולה לענות על שאלות הרות גורל, כמו, לא יודעת, יש לך, אתם יכולים לעזור לי עם הליס של האוטו, לא יכולה כרגע לחשוב על זה, זה גדול לי, לא מתאים כרגע, אני צריכה לחשוב על זה, צריכה לדבר עם אבא. אז זה דברים, זה של ילדים גדולים, אבל גם ילדים קטנים יש להם כל מיני, והם יודעים בדיוק מתי לגשת, הם יודעים. אז אנחנו צריכים, אנחנו להבין את הקונספט הזה של שהעולם צפוי, התחושת ביטחון גדולה יותר, ולכן גם הביטחון העצמי של הילד הוא גבוה יותר מאשר אצל ילדים אחרים. זה הסדר של הדברים. בגדול, אנחנו מדברים הכל בגדול. למשל, עם תינוקות קטנים, כולם יודעים היום, ממליצים בכל הקורסים והספרים, לעשות לתינוקות או לפעוטות תקסים. סרמוני, כאילו לפני שהולכים, כל יום לפני שהולכים לישון מספרים סיפור, למשל. או כל יום אוכלים ארוחת ערב בשעה 6. או כל בוקר... סדר יום. כן, סדר אבל יום. מעבר לסדר יום גם איזשהו טקס, למשל... ילדים שמגיעים לגיל שצריכים להתחיל לישון לבד, להוציא, נגיד, מעבירים אותם למיטת נוער ומתחילים לרדת מהמיטה. אז רוצים, נעשה כאן שינוי, אז רוצים להרגיל אותם לדבר החדש, אז יוצרים איזשהו טקס נחמד סביב הדבר, כדי לחבב עליהם את העניין שלא יקומו מהמיטה. כן. לעזוב את החיתולים וללכת לשירות. כן, אז למשל, לילה טוב לווילון, לילה טוב לחלון, לילה טוב לקלב לב. אגב, אני אגיע, איך לישון? Good night. Bye. See you tomorrow. גם זה טקס, אבל עוד פעם, יש חשיבות לדברים האלה, לקביעות הזאת שנוצרת, שמייצרת תחושה של ביטחון. ילדים קטנים, את מכירה את זה, רותי, כתובת עם ילדים קטנים, שנגיד רוצים להסביר משהו שיקרה מחר, אז הם לא, אין להם עוד את המילים להסביר מה זה מחר, אז הם יגידו, אז אחר כך נלך לישון, ואחר כך נקום, ואחר כך נלך לגן, ואחר כך סבתא תבוא. כאילו, זה הסדר של הדברים, והם יודעים שככה הסדר, אז העולם שלהם בטוח. אנחנו גם, אנחנו הולכים לישון, מבחינתנו, אנחנו נקום, השמש תזרח, זה הסדר. אם אנחנו נקום בבוקר והיא לא תזרח, זה יהיה, מה קרה? והם הולכים לישון וקרים לך לשאול, אז הביטחון בהורה זה אבן הפינה לביטחון עצמי של הילד. והורה שמספק תחושת ביטחון כזו של קביעות וצפוי מראש, ההורה עצמו צפוי מראש, ההתנהגות שלו צפויה מראש,
מגדל ילד שלא חושש מהעולם, אין פחד. אין פחד, יש, אין פחד. I hear you. אין פחד. החרדות... הכל נורא כללי, אנחנו מדברים באופן כללי. I don't think a kid who grows up with all of this fluff and seder and everything is so organized and we have a schedule and everything is so perfect. Like when they hit the real world, מקבלים סתירה. לא על זה דיברתי. דיברתי על ההתנהגות של ההורים כלפי הילד. But when they step into the world, הביטחון שם לא יהיה כל כך strong when it's not so structured and then they have anxiety. אבל אני לא דיברתי על structure. אני לא דיברתי על structure. אני דיברתי על התגובות של ההורה כלפי הילד. Consistency. אני דיברתי... It's two different things. אני מדברת על התגובה שלי. נגיד, אצלנו בבית, לא משנה מה, כוס הייתה נשברת, התגובה הייתה, מזל טוב. גם אצלנו. זהו. אני, אין לי חרדות מדברים נשברים. אין לי. נשבר, מזל טוב, זהו, לא מפחיד, לא זה. זה היה צפוי מראש. אף פעם לא פחדתי שיקרה משהו אחר ופתאום יחסו עליי. בגלל ש... אבל אם יש, אבל יש הורים שאצלהם זה פעם מזל טוב, ופעם סתירת לחי, ופעם מה עשית, הלך לחדר, אז הילד לא הוא לא יודע מה לעשות, הוא לא יודע שהתוצאה של נשברה לי כוס, מה היא תהיה. כפרה. אני לא יודעת מה תהיה התגובה, זה מפחיד. But maybe when your kid goes and he works in a restaurant and he drops the cup and they don't say מזל טוב, he's gonna be like, wait. לא, הוא לא אידיוט, הוא כבר ילד גדול. הוא יודע שבמקומות אחרים יכולים להתייחס זה אחרת. אני מדברת על ההתנהלות של ההורה מול הילד. על התגובות של ההורה לילד עצמו. כשהוא יהיה בבית ספר, אז התגובות הוא ילמד. עם המורה. יהיו אחרים. ואם הוא יהיה עם החברים שלו, אז הוא יודע שבמשחקים, יש חוקים אחרים, אבל קונסיסטנסי, זה מה שאת מדברת. קונסיסטנסי במערכת של הורים וילדים. לא רק זה, ההמלצה היא אפילו שבבית, שכמובן יש שני הורים, אבא ואמא, או אבא ואבא ואמא ואמא. whatever, שיש שני הורים, בואו לא ניכנס לזה עכשיו, זה לא חשוב, שיש שתי דמויות מרכזיות שמגדלות את הילד, כשהם ביחד חשוב שהם יאהבו חזית אחידה, אבל זה בסדר גמור שכל פעם שהילד נמצא עם אחד מהם, שזה לא יהיה בדיוק אותו דבר, שהילד לומד מההתחלה, נגיד את הדבר הזה עם ההורה הזה מותר, ועם ההורה הזה לא. ההורה הזה כן אוהב שמתנהגים ככה, וההורה הזה לא אוהב שמתנהגים ככה. אבל הדרך היחידה שהוא יוכל לדעת את זה, זה מכיוון שזה כל פעם קורה באותו אופן. זה כל פעם הוא מקבל את אותה תגובה. אם הוא לא מקבל... במיוחד של הורים גרושים, בבית הזה מתנהגים ככה, בבית הזה מתנהגים ככה. כן. וגם בזוגיות, כשיש לנו, כשאנחנו מגיעים כבר למצב של היכרות כזו, שאנחנו... יודעים מה לצפות מהשני, מההתנהגות של השני, אז בטוח יותר בתוך הקשר, לא, אנחנו כבר יודעים מה תהיה התגובה, אנחנו יודעים איך זה יתקבל, אז קל יותר להתנהל, הולכים ב... לא צריכים להסתכל על הרצפה כל הזמן כשהולכים, אפשר ללכת בביטחון, בצעד בטוח, בתוך הקשר. זה ברור מה שאני מנסה להגיד, אוקיי. אוקיי, אז אנחנו רגע זזים מהנושא הזה, כי היום, כל היום, באמת מול בערב, היה קו ד' בטבת, וקו ד' בטבת זה היום היה יום השנה ה-206 לפטירתו של האדמור הזקן, רבי שניאור זלמן מיליאדי, שהיה מייסד של חסידות חב"ד, שכתב את ספר התניא. הוא קרא, הבעל שם טוב היה הסבא שלו, לא אמיתי, אבל הסבא הרוחני שלו. הוא זה שסיפר אותו בפעם הראשונה אצלו, על ברכיו הוא ממש גדל. ולכבוד היום הזה, אנחנו היום נקשיב גם לניגון של האדמו"ר הזקן, שנקרא ארבע בבות, שזה ארבעה חלקים. וספר התניא, שזה ספר היסוד של החסידות, של חסידות חב"ד, הוא מלמד בעצם איך כל אחד ואחד מאיתנו יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא, ובעצם הוא אומר, בכל יהודי, זה הרעיון של החסידות, יש אותו ניצוץ אלוקי, וכל יהודי יכול, כל יהודי פשוט יכול להגיע לדברים גדולים ונשגבים, אם הוא רק ילמד איך. אז כשקראתי את הפרשה שלנו, פרשת וירא, חשבתי שאולי, אני לא יודעת, זה סתם מחשבה שלי,
אולי מהפרשה שלנו הוא קיבל את הרעיון הזה. למה? כי באמצע הסיפור העלילה המאוד מותחת הזאת שמתארת את הניסיונות של משה לשכנע את פרעה, לשחרר את עם ישראל מהעול של העבדות ולצאת לו לחופשי, למדבר, שלושה ימים, לעבוד את השם, הוא אומר לו נלחן הדרך שלושת ימים במדבר ונזבחה להשם אלוקינו, ובאמצע כל הסיפור הזה, כל המתח הזה, כאילו הפסקת פרסומות, רגע, והתורה מקדישה 11 פסוקים לפירוט אילן היוחסין של משה ואהרון, וככה כתוב, באמצע כל הדרמה. אלה ראשי בית אבותם בני ראובן, בכור ישראל, חנוך ופלו, חצרון וחרמי. והוא מפרט, ובני שמעון, ימואל וימין ואוהד ויחין וצוחר ושאול בן הכנענית. ואלה שמות בני לוי לתולדותם, גרשון וקהת ומררי. בני גרשון לבני ושמעי למשפחותם, ובני קהת אמרם ויצהר וחברון ועוזיאל, ובני מררי, והוא פשוט מפרט את כולם. ויקח אמרם את יוכבד דודתו לו לא אישה, ותלד לו את אהרון ואת משה, ובני יצהר קורח ונפק וזכרי, ובני קורח אסיר ואלקנה ואבי אסף. ומיד שני פסוקים שחוזרים על עצמם, שחוזרים, הוא אהרון ומשה אשר אמר להם, אשר השם אמר להם, הוציאו את בני ישראל מארץ מצרים על צבאותם. הם המדברים אל פרעה מלך מצרים להוציא את בני ישראל ממצרים, הוא משה ואהרון. אמצע כל הדרמה הזאת, מה אכפת לנו עכשיו? הרי גם קראנו את זה פרשה. רגע, זה היה בתורה? זה כן, עכשיו באמצע פרשה, זה באמצע פרשה. כי לא ידעתי שמציינים את שם יוחדת. כן. ופה? פה כן. לא כשהיא יולדת אותו, כן. ולא בהתחלה שהם מתחתנים, ויקח איש לוי, אישה, כן, ולא אומרים את השמות. אז באמצע כל הדרמה, שלח את עמי, עד שלח את עמי, כן מקל, כן נחש, כן תנין, כן נוכלים, לא אוכלים, כן שכין, לא שכין, באמצע כל זה, פתאום 11 פסוקים. מה אנחנו צריכים? בפרשה הקודמת כבר סיפרו לנו שב-70 נפש ירדו בני ישראל למצרים, פרטו לנו את כולם. כולם פרטו לנו. בני ישראל הבאים מצרים את יעקב, הוא שבטו באו, ראובן, שמעון, לוי ויהודה, יששכר, זבולון ובנימין, דן ונפתלי, גד ואשר, והיא כל נפש יצא ערך יעקב, 70 נפש יושב היה במצרים. מה? כל הפירוט הזה עוד הפעם באמצע המתח. אז הרש"ר הירש, באמת הרב שמעון בן רפאל הירש, הוא דווקא רב מהזמנים המודרניים, הוא נפטר ב-1888, זה קל לזכור. כאילו ממש מקרוב, זה לא מהרבה זמן. הוא אומר ככה, דבר גאוני, הוא אומר שנבין שמשה, שהיה גדול האדם בכל הדורות, היה אדם ורק אדם. ומעמדו לפני האלוקים לא היה מעבר להשגתם של אנשים בני תמותה. זה נכון, משה ואהרון היו בני אדם, אבל הם היו אך ורק בני אדם. הם היו בני אדם נבחרים, אבל עדיין היו אך ורק בני אדם. הם נבחרו לידי הקדוש ברוך הוא לבצע תפקיד מאוד מסוים, אבל בעצם הוא בא ואומר לנו, תבינו, כל יהודי, לא משנה מאיפה הוא בא, הנה כמו הם, איפה הוצאתי אותם? מתוך השבטים, משבט לוי, בום בום בום, אופ, שלפתי אותם. שני אנשים רגילים לגמרי, עוד דיברנו על זה, אפילו פחות מרגילים, בזויים, לא שייכים, מנוכרים, זרים. אז כל אחד, כל יהודי שיש בו ניצוץ אלוקי, ואפילו אדם שנראה לכאורה פשוט, כן, אם רק ילמד את ספר התניה, יכול להיות משה ואהרון. זה מה שבעצם הרעיון כאן. התורה אומרת לנו, הנה זה אנשים רגילים לגמרי. זה אותם אנשים, בדיוק כמוכם וכמוני. אבל הם נבחרו והם מבצעים. אני למשל מסתכלת על כל השליחים האלה של חב"ד. הם נראים לי על אנושיים. אני לא מבינה איך הם עושים את מה שהם עושים. הם חיים, חיים של נתינה, כזו ש אני באמת אני לא מצליחה לקלוט את זה, זה צריכים לנוק את זה עם חלב ואם בשביל לגדול להיות דבר כזה. זה לא יש סיפור על ריבקי הולצברג, זכרונה לברכה, זאת שירו בה במומבאי בבא ובבעלה, ונשאר רק הילד שעכשיו היה לו בר מצווה. כן, אז יש סיפור שבזמן השבעה הגיע לבית ההורים איזה בחורה והורידה מעל האצבע שלה את הטבעת נישואים של ריבקי הולצברג,
ואמרה לאמא, אני באתי להחזיר את הטבעת לך. אז האמא אומרת לה, איך הטבעת הזאת הגיעה אלייך בכלל? אז היא אמרה לה, אנחנו היינו בטיול במומבאי, והחלטנו באופן ספונטני להתחתן, ומיד ארגנו לנו טקס חתונה, אבל לא הייתה לנו טבעת, אז ריבקי נתנה לי את הטבעת שלה. אתם קולטים את זה? כאילו, אני לא מבינה. זה רמות של נתינה, של אנושיות, של, אבל עדיין, אבל הם אנשים כמוני וכמוכם. הם אותם אנשים, אנחנו אותו דבר. נכון. ועדיין, מה הם מסוגלים? ואנחנו, כאילו, זה לא יודעת. אז הרש"ר הירש ממשיך וכותב, עד הנה נכשלו המאמצים של משה ואהרון לחלוטין. אנחנו הרי, הוא לא מצליח, הוא צוחק עליהם עם המטה והנחש והתנין, ואתם יכולים, גם אנחנו יכולים להפוך לדם, כאילו, תפסיקו להצחיק אותנו. אבל מעכשיו, מהרגע הזה, השליחות שלהם תהיה, הוא כותב, עטורת ניצחון. שליחות אשר כמו לא מילא עוד בין תמותה לפניהם ואחריהם לא ימלא. מעתה נודעה חשיבות יתרה לעריכת רשימה מדויקת של ייחוסם וקרבתם כדי להעיד בזאת לכל הדורות, כי רגיל ואנושי הוא מקור מחצבתם ורגיל ואנושי הוא טבע בריאתם. אלה לא special people, לא מלאכים, לא, לא כלום, אנשים רגילים שקיבלו תפקיד ונרתמו לעשות אותו. כי אם בן אדם עושה, הוא פתאום מגלה שהוא יכול. עד שלא מתחילים לעשות ולא מתמודדים עם הדבר, לא יודעים שיש בנו את היכולת לעשות את הדבר. צריכים לעשות את זה. אז הוא מצווה השם את משה בעצם באמצע הדרמה, עכשיו תכתוב, תכתוב. תכתוב מאיפה אתה בא ומאיפה הגעת ומה הייחוס שלך, מה הפדיגר שלך, שידעו לכל הדורות שאתה בן אדם רגיל לחלוטין, משפחה רגילה לחלוטין. כי ביום דיבר השם אל משה בארץ מצרים, הכל הכירו את הוריו והורי הוריו, דודה ודודתיו, דודנה ודודניותיו. את כל ייחוסו ואת כל קרוביו הכירו. זה 80 שנה ידעוהו כבשר ודם, כפוף לטבע האדם, על ליקויו וחולשותיו, על דאוגותיו וצרכיו, איש ככל יתר האנשים, ביניהם נולד וחונך. הוא משה ואהרון, הם המדברים אל פרעה, הוא משה ואהרון בשר ודם ככל אדם, ובהם בחר השם להיות לו לכלים בעשיית מלאכתו הגדולה. בשר ודם ככל האדם, והם ביצעו את מלאכתו הגדולה של השם. זה המילים של הרש"ר, יש כוח יפה. הקדוש ברוך הוא בוחר באנשים לגמרי רגילים. אנחנו, אף אחד לא יודע לאיזו מטרה אנחנו נשלחנו לנו לעולם, ומה התפקיד שלנו כאן בעולם, ולכן, אף פעם אל תגידו לו. מציעים לכם משהו, יאללה. מי יודע, אולי זה בדיוק הייעוד של לשמו הגעת לעולם. הנה השם, לשמו הגענו לעולם. אז בשבילנו, כתב האדמו"ר הזקן את ספר התניא, כדי להגיד לנו שכל משה יכול להיות משה, וכל אהרון יכול להיות אהרון, הכל תלוי בבן אדם עצמו, בעבודה שלו וברתמות שלו לתפקיד ולייעוד שלו שלפניו. אני נשארת רגע בתוך חב"ד כדי לסגור את השיעור. ביום ראשון כשהתחלתי לכתוב את השיעור, אז יש ספר שנכתב, הספר הראשון בעצם שנכתב ונערך על ידי הרבי מלובביץ', רבי מנחם מנדלסון, מנדל שניאורסון, זכר צדיק לברכה, שקוראים לספר, הזה היום יום. ובתוך הספר הזה הוא ליקט כל מיני אמרות ורעיונות של חמיו, רבי יוסף יצחק שניאורסון, שהיה האדמור שלפניו, החמישי של חב"ד. אז ביום ראשון שהתחלתי לכתוב את השיעור, זה היה כ"ב בטבת, והיה כתוב ככה: כשם שהנחת תפילין בכל יום היא מצווה דאורייתא על כל יהודי, מדברים על הבנים לא עלינו, ללא חילוק בין גדול שבתורה לבין איש פשוט, כך הוא חוב גמור על כל יהודי לחשוב כל יום חצי שעה אודות חינוך הילדים, ולעשות הכל מה שבכוחו לעשות ויותר מכפי כוחו, לראות ולפעול אצל הילדים שילכו בדרך בהם מדריכים אותם.
הוא אומר, הורות זה לא, זה אומנם אינסטינקטיבי, אבל אי אפשר לעשות את זה בלי להקדיש לזה מחשבה. חצי שעה כל יום, ממש להקדיש לזה מחשבה. מה עושים? למה עושים? איך עושים? למה אני עושה את מה שאני עושה? אולי אני צריכה לשנות את מה שאני עושה? מה המטרה של הדברים שאני עושה? מה התוצאה של מה שאני עושה? מה אני צריכה? מה קורה? כל ילד זה עולם בפני עצמו. מה מתאים לילד הזה? מה מתאים לילד הזה? מה מתאים לילד הזה? איך אנחנו אמורים להתנהל? צריך להקדיש לזה מחשבה. ואני מקווה שהדברים האלה שדיברנו עליהם היום יעודדו אותנו באמת להקדיש מחשבה להורות שלנו, לא משנה בני כמה ילדים הם, הם עדיין הילדים שלנו, והם עדיין זקוקים לנו כהורים. לכל גיל יש את האתגרים שלו ואת הדרישות שלו ואת הדרישות מאיתנו. איך אנחנו מחנכים אותם, נוהגים איתם, מתנהגים איתם, איך אנחנו משמרים את מערכת היחסים שלנו איתם. צריכים להקדיש לזה מחשבה. זה לא אמור להיות אימפולסיבי וספונטני. לא פה. פה לא כדאי. וכנה לשים מאוד לב ולהקדיש מחשבה על הזוגיות שלנו, מכיוון שהזוגיות שלנו זה סדנת הזוגיות הכי משפיעה שהילדים שלנו יהיו בה אי פעם בחייהם. משם הם לומדים זוגיות, מהזוגיות שלנו. אז זה משהו שכדאי להקדיש עליו מחשבה, על ההנהגות שלנו, על האופן שבו אנחנו מתנהגים ונוהגים עם הילדים שלנו ועם בני הזוג שלנו. זה הכל, יש לזה משקל, זה חשוב. אנחנו נסיים את השיעור עם הניגון של האדמו"ר הזקן, שנקרא ארבע באבות. והאדמו"רים בכלל, לא רק בחסידות חב"ד, בכלל, יש עניין שכל אדמו"ר משאיר אחריו ניגונים, יש כאלה שיותר ויש כאלה שפחות, אבל כולם בלי מילים, זה רק מנגינה, אין במילים. ולמה? כי לפעמים המילים הן אפילו לא מספיקות כדי להביע את מה שרוצים להביע. זה מעבר למילים כבר, ומעבר למילים כל מה שנשאר זה רק המנגינה. זאת אומרת שהמנגינה תבטא, שהמנגינה תיקח את ה... כל אחד יצור את המילים שלי. לפעמים זה לא את ההרגשה, לא צריך לתקוע מחשבות בראש, אלא פשוט לעורר תחושה ולעורר הרגשה שעולה מתוכנו כשאנחנו מקשיבים למוזיקה. דוד המלך שכתב את ספר תהילים, כן, הוא מתחיל את התהילים, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים ובדרך חטאים לא עמד ומושב לצים לא ישב. יש לו הרבה מה להגיד בהתחלה, אבל המזמור ה-150 של תהילים נגמרו לו המילים לגמרי, אין יותר מילים. מהו המזמור האחרון? הללויה, הללו בתקע שופר, הללו בנבל חינור, הללו בתוף ומחול, הללו במינים ואוגב, הללו בצלצל לשמה, הללו בצלצל לתרועה, כל הנשמה תהללויה. זהו, נגמרו המילים, אין לו יותר. רק לנגינה נשארו בסוף. זהו. כי לפעמים אין מילים בשביל להביע את מה שצריך להביע. אז לניגון הזה, ארבע בבות, זה ארבעה בתים, יש לו ארבעה בתים, שהם מקבילים לארבע עולמות הרוחניים, שהם אצילות, בריאה, יצירה ועשייה שלנו. וכל התנועות של הניגון מכוונות לעניינים רוחניים, ולכן בחסידות חב"ד נזהרים מאוד עם הניגון הזה ולא מנגנים אותו סתם ככה, אלא רק במקרים מיוחדים. היום זה יום שמתאים בדרך כלל בסיכרון שלו. כן, בחתונות, בחופה של חב"ד, בדרך כלל זה הניגון שאיתו נכנסים לחופה. זאת אומרת, זה יש כאן עניין. אני אספר לכם, הפעם הראשונה ששמעתי את הניגון הזה, אני לא זוכרת באיזה שנה זה היה, אבל הייתי באירוע של ראש השנה לחסידות, של זה י' ט' בכסלב, בקראון הייטס, באולם שמול ה-770. שהעולם עצמו מדהים, הכל בכזה תחילת מרדכי וזהב וקשתות, מה זה פאר, באמת פאר והדר, משהו לא נורמלי, יפהפה. זה היה ערב נשים, ואז לקראת אחרי כל הנאומים והדיבורים והזה, אמרו עכשיו נגנת ארבע הבאות. אמרתי, אוקיי, יאללה, שרים, בואו, יש מוזיקה. והמוזיקה מתחילה, ואני לא קולטת מה, אני בכלל לא מבינה מתי מתחילים המילים, אף אחד לא הסביר לי שאין פה מילים, אני לא ידעתי, ואני רואה, מאות נשים היו באולם הזה, באמת מאות, אני לא יודעת כמה, מאות של נשים היו.
נו, אנשים עוצמות את העיניים, מתנענעות בכיסא, חלק מזילות דמעות. ובסופו של דבר, זה מוזר, לאן הגעתי? מה זה הדבר הזה? מה הם עושים פה? ופתאום, out of nowhere, אין לי מושג מאיפה זה יצא, פרץ ויצא מבכי, שבחיים לא יצא ממני. אבל לא בכי של עצב או בכי של כואב לי, אלא מין... התפרקות. לא יודעת מה זה היה, אבל אותה חוויה, לא מהעולם הזה. פשוט לא מהעולם הזה. אז אני מציעה... ויש תחררות. אבל זה לא היה דבר, זה לא היה חוויה רעה, זה היה מין בכי מנקה כזה, בכי טוב. בהתחלה התביישתי, ואז אמרתי, לא אכפת לי, כאילו, אני אתן לזה, כאילו, הלכתי עם זה, כי כל אחת עסוקה עם עצמה בין כה וכה. אז אני מציעה גם עכשיו לכן, באמת, תעצמו את העיניים, תנסו להיות עם עצמכם, פשוט תקשיבו למוזיקה, זה לא שיר, זה מוזיקה, ותנו למוזיקה לסחוב אתכם, זה מוזיקה שאמורה לגעת בנשמה, לשם היא מכוונת, פשוט תשענו אחורה בכיסא ותנסו ליהנות מהמוזיקה. היא מתנגן. No internet connection available. Oh my god. זה בעיה. רגע, בואו ננסה מקום אחר. אולי פה יהיה לנו אינטרנט. No internet connection. וואו. צריך אינטרנט קונקשן לזה או שאתה יכולה לנסה? אין לי את זה ב... למישהו אולי ישחרר, יש לך אינטרנט? כן. בוא נראה. כי לי אין, אולי עשיתי משהו שסגרתי לעצמי את האינטרנט. בוא נסגור את הווי-פיי, כי אין פה ווי-פיי, שיתחבר לזה הרגיל. כן, אני אסגר את זה. בוא נראה. לא קונקטד, אין אינטרנט. אין, אה? זה לא רק אצלי. לא. תראו מה זה, אחרי כל ההכנות שעשיתי לכם לניגון הזה. זה ביוטיוב? אפשר גם ביוטיוב, יש לך יוטיוב? בעברית צריך לכתוב, יש לך עברית? ארבע בבבות. אנחנו ב... אני לא יודעת, הנה. לא, לא אתה. טוב, תכף, זה פרסומת. זה לא, אוקיי, איך עושים ווליום? עוד אחד יש. חצופים? שתיים עכשיו הם עושים. הנה, תגבירי רק. אתם פשוט תקשיבו.